במעבדות של אוניברסיטת אריזונה שבארצות הברית מפתחים עכשיו צמחים נושאי חיסונים. המחקר נמצא בשלבים מתקדמים מאוד ומשתתפים בו מומחים מתחומים רבים, גם מדענים מישראל במעבדות מחקר באוניברסיטאות בארץ. בעת האחרונה קיבלה המעבדה באריזונה מענק לפיתוח חיסון באמצעות צמחים למחלת האיידס הנוראה. הפיתוח מתאפשר באמצעות המהפכה הגנטית. הנה כתבתן של תמנה עורב וטובה ביאלה. מדע הרפואה מתפתח ומתקדם במהירות, אבל בתחום החיסון, שהוא הטיפול הרפואי היעיל ביותר, אין ב-200 השנים האחרונות כל חידוש. החיסון לא תמיד עוזר לאוכלוסיות שזקוקות לו ביותר, כמו במדינות העולם השלישי. להפך, לפעמים החיסון עצמו גורם נזק. כאשר אי אפשר להוביל את החומר בתנאי קירור הולמים, הוא מתקלקל בטרם הגיעו ליעדו. נוסף לכך, חיסונים שניתנים באמצעות מזריקים עלולים לחשוף את המטופלים לזיהומים. לפני כ-10 שנים קרא האום לפתח טכנולוגיה חדשה לייצור חיסונים. רצינו חיסון שיעמיד לחום כך שלא נצטרך לקרר אותו עד המתן שלו. רצינו חיסון שאפשר יהיה לתת אותו דרך הפה, שלא נצטרך לתת אותו בהזרקה, שאפשר יהיה לתת כמה חיסונים בבת אחת, ככה שנחסוך מספר טיפולים. והדבר האחרון הוא כמובן שהם יהיו זולים, שהם יהיו, שאפשר יהיה לתת אותם בעצם לכל מי שצריך אותם בכל העולם. דוקטור צ'רלס ארמסטן חוקר זה 10 שנים את השימוש בצמחים כבית גידול לחיסונים. הוא מחדיר לצמחים גנים שמעוררים את הנוגדנים למחלות. Because we're only putting one gene into this tomato or our other plants, one gene out of many in a virus, that gene can't cause disease. לבתי הגידול של החיסונים נבחרו צמחים שהם גם בסיס התזונה ברחבי העולם. תירס, אורז, תפוחי אדמה, סויה וגם עגבניות. צמחים אלו מניבים יבול בתוך פרק זמן קצר, והידע על דרכי ההפריה שלהם רב. בארצות הברית כבר מגדלים את הצמחים עם החיסונים ב-34 אתרים, על פי היתר של משרד החקלאות האמריקני. In every case where we've done a human clinical trial, the volunteers have showed an immunization response that our vaccine has been safe. מראשית ימיה עוסקת האנושות בשינוי הסביבה, אבל כיום הטכנולוגיה המודרנית מאפשרת שינויים מהירים ומדויקים יותר. עקב כך מתעוררת השאלה המוסרית, עד כמה מותר לאדם להתערב במעשה הטבע? אנחנו לא מעבירים מכלול של גנים מייצור אחד לייצור שני, כמו שנעשה בהחלאות רגילות, אלא אנחנו מעבירים גן אחד או שניים לכל היותר, שאנחנו יכולים לעקוב אחריהם בדיוק ולדעת איפה הם נכנסים, גם אנחנו יכולים לשלוט בדיוק לאיפה הם נכנסים בגנום בשלב הזה. כך שהטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיה שהיא ממשיכה, יותר אבולוציונית, יותר נובעת מהתפתחות טבעית של הטכנולוגיה של, שבני אדם פיתחו, ולא דבר מהפכני. הערכה היא שבעוד כשנתיים תקבל טכנולוגיה חדשה זו אישור של מנהל המזון והתרופות האמריקני לייצור תעשייתי. לאחר שיאושר הניסוי, יוכלו מדינות בכל העולם להכשיר אנשים שיגדלו את הצמחים בחוות מיוחדות תחת פיקוח והדרכה, וילדים בעולם יאכלו תירס במקום לקבל זריקות.